יומני היקר שלום. אתמול בפעם הראשונה עזרתי אומץ וניגשתי לשולמית, בחורה שאני דלוק עליה כל כך הרבה זמן. אתה יודע, שולמית אוהבת רק בנים שממש טובים בבאולינג. היא יצאה לא מזמן עם מלך הבאולינג של הכיתה, סגב, ונפרדה ממנו, כולה היה מספיק טוב בבאולינג. סגב, אתה לא מספיק טוב בבאולינג שלי, אני מחפשת את האחד. מה, אני לא מאמין. היא הסכימה לצאת איתי, אבל רק אם אני אהיה ממש טוב בבאולינג. היי שולמית. שמעתי שבדיוק נפרדת מסגב, ורציתי לשאול אם תרצי כאילו מישהו חדש, כי תרצי לצאת איתי. וואי, רק בתא אחד, רק אם תנצח אותו בבאולינג. אני ממש גרוע בבאולינג. מצליח! טוב, אני אנסה מיותר קרוב. למחרת היה הדייט שלנו, וניסיתי לנצח את סגב, אבל הוא קרא אותי. סגב, מה אתה מכיר? חמוד. מה יש? אני רוצה להזמין אותך לדו-קרב. דו-קרב של באולינג. אתה חושב שאתה יכול? בטוח. אני אנצח אותך. אני אנצח אותך, אתה תראה. סבבה. ואיפה הפעילות? בוא נחזור. אני שונא את סגב. היום הזה יכול להיות גרוע יותר? אחי, מה? לך מפה, די, לא, אחי, לא, די, לך. שמעתי שאתה מוכן לתת הכל. לתת הכל? במה? בשביל הבאולינג. אני אתן הכל בשביל שולמית שלי. אבל מי אתה? אני הוא המאסטר של הבאולינג. אז הלכתי להתאמן עם המאסטר. תיכנס. שלום. שאני חיכיתי לך. שמעתי שפה לומדים באולינג. אתה שמעת נכון. אתה יודע מה מפריד אלופים מסמרטוטים? מה הופך את האיש הסמרטוט לכזה סמרטוט ואת האלוף לכזה טוב בבאולינג? דיוק, סיבולת, נחישות, אימונים. תקשיב ילד, זה הרמאות. כל ההבדל זה שהם יודעים לרמות. אני אלמד אותך. 1, 2, 3, 4. אי אפשר. איך עושים? עכשיו אני אלמד אותך לרמות. השיטה הראשונה שתלמד היא שיטת הפינים המקפצים. בהצלחה. שמאלה! היי, שמאל שלי! כן! מוכן לרמאות השנייה. רמאות האדם באפלה. טוב איתי, עכשיו אתה מוכן לרמאות הגדולה והטובה ביותר. הבאולינג המרמה. הבאולינג המרמה, מאסטר? כן, זה כדור באולינג שמתכוונן לבד אל המטרה. ככה אף אחד לא ישים לב שתרמה, ואתה תנצח. הכדור הזה מלא בטכנולוגיה ושובר את חוקי הפיזיקה. והוא גם עובד. וואו, מאסטר, בוא נעשה את זה. כשרימיתי מספיק טוב, התגרתי את סגב למשחק חוזר על הלב של שולמית. סגב! כן חמוד, אני מזמין אותך לקו חוזר. אתה חושב שאתה יכול? אני בטוח שאני יכול.
מושלם שגב, מושלם. וואי די, איך ניצחת את שגב? כבשת אותי. הבאולינג המרמה.